לפני הבחירות, ראש הממשלה נתניהו יצא בהצהרות על סיפוח בקעת הירדן, ובימים האחרונים הגישה יושבת ראש הימין החדש שקד הצעת חוק הכוללת גם את סיפוח הבקעה. הפעולות האלה נותנות לגיטימציה להתאמרות הצבא והמתנחלים ברועים ובחקלאים הפלסטינים החיים בבקעה. אבל רחוק מהעין הציבורית והתקשורתית, פעילי זכויות אדם נחושים מלווים את הרועים במטרה לצמצם את הסבל שלהם ולהעניק להם מעט ביטחון. מה שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו. אל תקרבו. אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתקרב לצון. בג'יב אל-גנם, בג'יב אל-כלב, בג'יב אל-חיל מثل ما شفت. כל יום مشاكل. כל יום مشاكل. اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي. بس اذا فيش مشاكل مشاكل كثير كثير تروح عند البيت. בלב בקעת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקעה כדי ללוות אותם בזמן המראה. הם תפסת על מבעזום, אה? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו, גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שמתעדים אותם. יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים, אשתדל להיות איש. במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם. איזו מסירות. אם גם אתם רוצים לסייע לפלסטינים במסיק זיתים, או ללוות רועים בבקעה, יחד עם ישראלים נוספים, כתבו לנו ונשמח לקשר אתכם לרכזי הפעילות.